מספרים סיפורים, מדמיינים ושרים. עם רוני וקשיו, עושים כיף חיים. עם כל הקוקוסים הכלואים, רוני, מה את עושה? נראה אם תצליח לנחש. ברור שאני אצליח לנחש, אני הנחשן הכי טוב בעולם. את שואב אבק. קשיו, אני אפה? מה? איך את יכולה לעוף? בכלל אין לך כנפיים. לא צריך כנפיים כדי לעוף. תשאל את סופר פאצ'י. מי זה סופר פאצ'י? סופר פאצ'י, גיבורת על מכוכב קרנצ'י. כוכב קרנצ'י? אף פעם לא שמעתי עליו, את בטוחה שזה לא כוכב מנצ'י? בכל פעם שמישהו זקוק לעזרה, סופר פאצ'י עפה אליו מיד. אוני, שוב מגזמנת. ממש לא! אתה יודע שסופר פאצ'י עוזרת לאנשים להתגבר על פחדים ולהצליח במשימות? זה לא יכול להיות. גם אני רוצה מישהו שיעזור לי להתגבר על... טוב, לא משנה. מה, קשיו, אתה שוב פעם חושב על שקדי? שקד, מי מגיע אותה בכלל? צודקת, אני שוב חושב על שקד. אולי אתה צריך לכתוב לה. אני מפחד שהיא לא תכתוב לי בחזרה. קשיו, אם לא תנסה, אף פעם לא תדע. אתה חייב להתגבר על הפחד. רוני, גם את מפחדת ממשהו? ברור. ממה? אני מפחדת מחרקים מעופפים. מחרקים מעופפים? מה יש לפחד מחרקים מעופפים? הם לא מפחידים בכלל. יבלה, סבוב. אבל לסופר פאצ'י היה רעיון מעולה לעזור לי להתגבר על הפחד. היא אמרה שהיא תלמד אותי לעוף, בדרך נפגוש חרק חצוף, נדבר פרצוף מול פרצוף, נסגור את העניין אחת ולתמיד, ואולי אפילו יהפוך לידיד. ידיד קצת מפחיד. אז עצמנו עיניים, מחנו כפיים אחת ושתיים, קפצנו שלוש פעמים על רגל אחת, הצמדנו רגליים ועפנו לשמיים. אני לא מרגיש באוויר. בדרך פגשנו את החרק החייד שאמר לנו שלום נחמד. שלום נחמד. ואז כשהסתכלתי עליו ממש ממש מקרוב, ראיתי שיש לו על האף נמש, וכשהוא מחייך, מופיעות לו שתי גומות על הלחיים המקסימות והמתוקה שלו. את לא מפחדת מחרקים מעופפים? ברור שלא. אפילו גיליתי שהם יכולים להיות ממש ממש יפים. הלוואי וגם לי היה מישהו שיעזור לי להתגבר על הפחד. בטח שיש לך. באמת? מי זה? נו, רוני, מתי הגיבור על שאני מכיר כבר מגיע? אתה שומע את זה? מיהו! אני שומע חתול. אני בטוחה שהחתול בצרה. אני הולכת לקרוא לסופר פאצ'י. חתול? מיהו! מיהו! רוני, רוני, איפה סופר פאצ'י צריך לקרוא לו? החתול צריך עזרה? טוב, אין ברירה. אני חייב להציל את החתול. אולי כדאי שתלבש את הגלימה של גיבור העל. מיהו! היא על הנדדה. אל תדאג, חתול! אני בא! תיתן לי שתי ידיים, והנה ירדו מהעץ אחת או שתיים. אתה בסדר, חתול קטן? בזכותך, תודה לך, קשיו. הצלת אותי. את לא מאמינה, אני הצלתי את החצול, אני עזרתי לו, אני הורדתי אותו מהעץ. וואו, קשיו, אתה כל כך אמיץ. אתה סופר קשיו. אני סופר קשיו. בתיאבון גיבורת על שלי. קשיו, קשיו, קיבלנו הפתעות טעימות. משחקים ניחושים? תעצום את העיניים. לא להציץ. וואו! וואו! אני מפחד מהננס. מצוין, יישאר יותר בשבילי. בשם כל האגוזים והשקדים, עצרי! עכשיו כשאני סופר קשיו, אני כבר לא מפחד מהננס. את יודעת ממה אני כן מפחד? ממה? שתגמרי את כל האננס לבד.
טוב, היות בחשבון, ואחת יודעת לקרוא שעון. יש כאלה שסופרים הכל, וכאלה שחושבות בגדול. כולנו גיבורי הלפעמים, כל אחד מאיתנו עושה קסם. ואחת יודעת לחבק חבר. יש כאלה שמנגנים על פסנתר, וכאלה שיודעות לא לוותר. כולנו גיבורי הלפעמים, כל אחד מאיתנו עושה קסמים. כולנו גיבורי הלפעמים, כל אחד מאיתנו עושה קסמים. יו, קשיו, ארוחת הערב מוכנה, אני חייבת לעוף, לילה טוב, ביי. היי, קשיו, אולי כדאי שבכל זאת תכתוב לשקדי? מכתב לשקד? אין לי אומץ. ואתה רוצה להגיד לי שלסופר קשיו גם אין אומץ? לי אין אומץ? הצחקת אותי. רוני, אני מבקש שתשאירי אותי לבד, יש לי מכתב לכתוב. לשקד הקטנה, שלום. רציתי להזמין אותך לארוחת פקנים ובוטנים במסעדת הפיסטוק. בכבוד רב, קשיו. סופר קשיו. יש! Ha ha ha!